חדשות ספורט, יום שלישי, 22 בנובמבר. היום, ליגת האלופות, שלב בתים, מחזור חמישי, 21:45, שידור, ספורט 5, ספורטינג ליסבון. מול ריאל מדריד, שלב הבתים של ליגת האלופות, מחזור חמישי, שידור ספורט 5 כאמור. ריאל מדריד היא אלופת אירופה. ריאל מדריד פתחה את שלב הבתים בליגת אלופות בניצחון ביתי 2-1 על ספורטינג ליסבון. כאמור היום היא משחק החוץ של ריאל מדריד בפורטוגל. באותו משחק במחזור הראשון בשלב הבתים של ליגת אלופות שבו ריאל מדריד ניצחה 2-1 את ספורטינג ליסבון. ספורטינג ליסבון עלתה ליתרון 1-0 משער של ברונו סזר דקה 48. אבל שערים של רונלדו דקה 89 ומורת. דקה 94 העניקו את הניצחון 2-1 לריאל מדריד במחזור הראשון בשלב הבתים של ליגת האלופות. במחזור השני, ריאל מדריד עשתה תיקו 2-2 במשחק החוץ מול דורטמונד. במחזור השלישי, ריאל מדריד ניצחה 5-1 את לגיה ורשה. ובמחזור הקודם, מחזור רביעי, לגיה ורשה וריאל מדריד נפרדו בשוויון 3-3. משחקים נוספים מרכזיים שיהיו היום בשלב הבתים של ליגת האלופות, מחזור חמישי, שעה 7 בערב, צ'סקה מוסקבה מול לברקוזן, 19:00 שידור ספורט 5. היום בשעה 21:45 שידור ספורט 1. מונקו מול טוטנהאם, היום בשידור ב-5 פלוס, שידור בספורט 5 פלוס, היום שידור בספורט 5 פלוס, 21:45. סביליה מול יובנטוס במשחקים מרכזיים שיהיו היום בשלב הבתים של ליגת האלופות. כדורגל, ליגת אתמול בית"ר ירושלים והפועל תל אביב נפרדו בשוויון 1-1. עמרי אלטמן העלה את הפועל תל אביב ליתרון 1-0. בפנדל בדקה ה-25 ואיתי שכטר ישבה ל-1-1 בדקה 40 בסיום שוויון ה-1-1 בין ביתר ירושלים להפועל תל אביב במחסור העשרי בליגת העל שננהל אתמול וזאת תחתית ליגת העל במקום העשירי הפועל חיפה 10 נקודות. במקום ה-11, מועדון ספורט אשדוד. 10 נקודות. כאמור, במקום ה-11, מועדון ספורט אשדוד. 10 נקודות. במקום ה-12, הפועל תל אביב. 10 נקודות. במקום 12, הפועל תל אביב. 10 נקודות. ומתחת לקו האדום. מקום 13 בני יהודה 7 נקודות. אחרונה סוגרת את הטבלה מקום 14 הפועל אשקלון 7 נקודות. כדורגל הליגה השנייה בישראל הליגה הלאומית אתמול בליגה השנייה בישראל, בליגה הלאומית, היא הפסידה בני לוד 1-2 להפועל קטמון. בני לוד הפסידה אתמול 1-2 להפועל קטמון. עירוני נשר ניצחה אתמול 1-0 את הפועל פתח תקווה. אני חוזר, עירוני נשר ניצחה 1-0 את הפועל פתח תקווה. וכמו כן, הפועל רמת גן הפסידה 1-2 להפועל אפולה. וזאת סמרת טבלת הליגה השנייה בישראל, הליגה הלאומית. במקום הראשון הפועל עכו 22 נקודות. במקום השני, הפועל רמת גן 22 נקודות. במקום השלישי, מכבי נתניה, 18 נקודות.
במקום השלישי מכבי נתניה 18 נקודות. במקום הרביעי ביתר תל אביב 18 נקודות. מקום רביעי ביתר תל אביב 18 נקודות. כדורסל, היום תהיה הגרלת היורו-בסקט. כאמור, היום תהיה הגרלת היורו-בסקט וישראל מארחת בית מוקדם. ישראל תארח את אחד מהבתים המוקדמים באליפות אירופה בכדורסל. וישראל תארח את אחד הבתים המוקדמים באליפות אירופה בכדורסל. כל הכבוד לנבחרת ישראל שתארח את אחד הבתים המוקדמים באליפות אירופה בכדורסל בהשתתפות נבחרת ישראל. בהשתתפות נבחרת ישראל כמובן. נבחרת ישראל כבר יודעת שתהיה בבית עם ליטא. נבחרת ישראל כבר יודעת שתהיה באותו בית עם ליטא בבית המוקדם. נבחרת ישראל יודעת שתהיה כבר באותו בית עם ליטא בבית המוקדם. והיום כאמור הגרלת אליפות אירופה בכדורסל. היום הגרלת אליפות אירופה בכדורסל. כדורסל. אתמול מכבי חיפה הביסה. אתמול מכבי חיפה הביסה. מעל 20 הפרש. את מכבי אשדוד בליגה הישראלית. בכדורסל. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.